וזה הזמן להגיד שון גוטן מורגן, הרל מגור. Buenos días de San José, Costa Rica. מה אתה מדבר, אלוהים. יש אנשים שחיים בעולם הזה, אתה מבין? כן, חיים טוב. יפה, כן. תחזור על זה שוב רגע, לא, זה היה too good to be true. מה, איפה, מה? לחזור על זה? כן. Buenos días de San José, Costa Rica. מה השעה אצלכם כרגע? אכן, יש לך שעון מולך, נכון? כן, 9:38. תאריך אין? תאריך אצל אבי, זה בשעון של אביטל. הבנתי אותך. לא, אני בהמבורג, זה בסדר. בסדר, טוב, אבל לפי המבטא נשמעת כמעט קוסטה ריקה. כן. יכולתי לדמיין את שייק הקוקוס שמונח. בוא נעשה את זה, בשבוע הבא בוא נעשה את זה באמת. אבל תיקח אותנו גם. לא, אני חייב להפיל את האשמה, תמיד צריך לחפש את האשמים בכל דבר, והאשמה נופלת על המפיקה הידועה והמהוללת גלית בצלאל. הזדנתי לה בבוקר מוקדם לשירים שהיא השמיעה, והיא אמרה, תחפשו מישהו לעבוד עליו. אז גלית, ראו זרת. טוב, היא רשמה לפניה את הזה. בואו נדבר קצת על סאטירה גרמנית. אני לא חשבתי שיש דבר כזה. יש דבר כזה, ומצאו את האדם הכי לא נכון, או מבחינתם הנכון ביותר. שמע, ביצים גדולות, זה יפה. הם מצאו לסעיר לעזל את ארדואן, וארדואן כועס מאוד. ודווקא בן אדם שהכי לא מבין סאטירה. כמובן שהסאטירה הזאת היא לועגת לו לכל הנושא של חופש ביטוי, כפי שראינו בשנים האחרונות, בחודשים האחרונים, על סתימת הפיות. מה הם אמרו עליו? בבקשה? מה הם אמרו עליו על ארדואן? לקחו, זה נקרא ארדואן, מראים קטעים מכל מיני קליפים שלו, זאת אומרת, כל מיני קטעי טלוויזיה שלו, וחיברו שיר העיתונאים נשלחים לכלא, וככה מנו את כל מעלליו. נכון, אז טוב, זה בסדר, אפשר לעבור על זה. הטעות הגדולה שלו, שהוא חשב שהוא לא ידע שזה בגרמניה ולא בטורקיה. והוא דרש להסיר את הסאטירה הזאת מהאינטרנט. לא רק זה, הוא זימן לשיחה חריפה ודחופה את שגריר גרמניה באיסטנבול. סליחה, לא באיסטנבול, באנקרה. מן הסתם השגריר גם לא הגיע, שמה שעוד הרגיז אותו יותר. זאת אומרת, השגריר הודיע, אנחנו לא מתייצבים. לא, תשמע, זה נראה הזוי. ולא רק זה, כמלח על הפצעים, אמרו לו, תשמע, מאחר שזה בגרמנית ואתה לא מבין, אז שלחו לו בשיר הזה גם תרגום בטורקית. זה מאוד מתחשב, התחשבות. אני חושב אגב שהתגובה שלו דווקא עבדה הפוך, כי כמובן שכל תחנות הטלוויזיה בעולם, כולל אגב פה בארץ, השמיעו את השיר כדי לדווח על מה מדובר, אז זה רק קיבל יותר חשיפה. תשמע, שיר כזה טיפשי, אבל לא, יש שם כמה עקיצות מאוד מאוד מחודדות. נכון, נכון. ולא רק זה, והכתירו אותו כעובד המצטיין לחודש מרס. תשמע, אתה רגיל לראות דברים כאלה, אני יודע מה, בסופרמרקטים, פתאום אתה רואה את נשיא טורקיה ככה מופיע כעובד מצטיין. טוב, צחוק בצד, 1 באפריל, אבל זה מבחינת הסאטיריקה והבידור, אבל נעבור לנושא, למישור אני חייב עוד להגיד לך לפני שאתה עובר, שאף אחד לא יזלזל בהבדלי התרבויות, ובאופן שבו כל אחד קורא את המפה, זה משחק תפקיד הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. עכשיו תעבור לאן שאתה רוצה. נכון, לא, אבל באותו עניין נעבור למסילה הפוליטית-מדינית, מה שאומרים צחוק בצד, אבל הפוליטיקאים גם בגרמניה לא כל כך אהבו את זה, מאחר וזה יכול לפגוע להם בכל המאמצים שהם השקיעו בהסכם, בדיל בין האיחוד האירופי לטורקיה בדבר העברתם של הפליטים מאירופה לטורקיה. וארדואן איים לפוצץ את הדיל הזה. תראה לאן זה הגיע, ששר החוץ הגרמני אומר, חבר'ה, תורידו את הלהבות, אנחנו לא רוצים בלגן. סוף סוף אחרי חודשים של מאמצים דיפלומטיים להגיע להסדר עם טורקיה, ודווקא השבוע עברו 10,000 פליטים מאירופה לטורקיה. מן הסתם הם לא רוצים שהעניין הזה באיזשהו מקום יתפוצץ. אפשר להבין אותם גם. אוקיי, אנחנו...
אנחנו עוברים בחזרה לבידור, הם אמרו לו בצורה חד משמעית, תראה, אתה לא רוצה לשמוע, אתה רוצה לשמוע ביקורת, אז תעקוב אחרינו, אתה לא רוצה לשמוע ביקורת, אז תיפגש עם מרקל. זה הטיפ שהם נתנו לו. אוקיי, בוא נעבור לעניין אחר, נושא שהפך להיות אקוטי כמובן בעקבות הפיגוע בבריסל. כן, הנושא הזה של ישראל עכשיו עולה לכותרות ולכתבות ובנושאים מאוד מאוד משמחים, זאת אומרת, אין עיתון שלא נטל חלק בכתבה הזאת אחרי הפיגוע בבריסל, איך מנהלים שדה תעופה בטוח, וישראל עומדת בנושא הזה, לשמחתנו במקום הראשון. נזכיר למאזיננו היקרים שחברה ישראלית מנהלת את הביטחון בכל שדות התעופה בגרמניה, מה שנותן להם הרגשה טובה ומדברים על זה. כמובן נתב"ג הוא השדה תעופה הבטוח ביותר בעולם, לטענת הגרמנית, ומה שחשוב שהבדיקה האישית היא הרבה יותר הדוקה ומיושמת בישראל מאשר הבדיקה הטכנית שכאן בגרמניה. זאת אומרת, כותרת שיוצאת בבילד צייטונג אומרת, מי שמחפש בקבוקי מים לא ימצא פצצות, וזה ההבדל בין הביקורות באירופה לביקורות בתל אביב נתב"ג. שורה התחתונה, הסימון מתחיל ליפול. כן, כולם אומרים, תשמע, תראה, תלמדו מהישראלים. בסך הכל נושא של הניסיון הוא דבר מאוד מאוד חשוב, אתה רואה את זה, מי שעובר בשדות העופה באירופה, אתה רואה שזה, תשמע, זה הזוי, אתה יכול להגיע עד הדלפק בלי שאף אחד ישאל אותך שאלה, והטבעות הביטחון הישראליות, כפי שמציינים כאן 4 קילומטרים מהשדה, אתה כבר עובר את הבדיקה הראשונה, זה באיזשהו מקום עדיין מרתיע. בהחלט, ואנחנו, כמי שעבד בזה פעם, אני אומר לך שהייתי גם בשדות תעופה באירופה, שראית שכן, למדו עוד לפני שהגיע גל הטרור האחרון. אבל אתה רואה את זה, זאת אומרת, שאתה טס והיית בברלין לא מזמן. השנה, ראית שאתה עובר עם טיסות אל על, זה קצת אחרת מאשר טיסות שיוצאות ליעדים אחרים מן הסתם, נכון, אביטל? כן, כן, אבל אתה רואה, יש ארצות שבפירוש מעגלי הביטחון, הם לא אגיד כמו ישראל, אבל ראית שהם לקחו את מה שמתאים להם. אתה יודע, בבית מלון יש לך בופה שלם, אתה צריך לקחת מה שטעים לך. כן, בהחלט. שלמה אלמגור בגרמניה, תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, אביד הזן. להתראות.